כמה עובדות שאולי לא ידעתם על הכבישים. כל הכבישים ארסיים, מרביתם לא פוגעים בבני אדם. לכביש 4 זוגות רגליים, ולמרביתם גם 4 זוגות עיניים. הכבישים רבים עושים מטווים, רשתות בצורות שונות. הכבישים חיים תוך מערות אפלות, על עצים, בהסביעה, וחלקם גם חופרים מחילות בקרקע. הכבישים משתקים את הטרף שלהם לפני שהם אוכלים אותו, מזריקים אנזימים שמפרקים אותו מבפנים ואז שותים את המיץ. הכבישים יודעים ללכת על הסביעה, על הקרקע, וחלקם אפילו יודעים לעוף. הם שולחים קור לאוויר והרוח נושאת אותם למרחקים גדולים, לפעמים אפילו בין יבשות שונות. הכבישים זכרים שרוצים להתקרב לנקבה, כדאי שידעו לנגן טוב. הם אמורים לפרוט על מיתרי הקורים שלה, שאם לא כן היא תטרוף אותם. לכבישים חשיבות גדולה מאוד במערכות אקולוגיות. הם מהווים את הנדבך של הטורפים בתוך מארגי האמזון השונים. כפי שראיתם, הם קבוצות מגוונות ביותר. אין בית שאין בו כבישים. בפינות הגבוהות, ברשתות גדולות, נמצא את הרעדנים שצדים יתושים. על החלונות ועל רשתות החלון לפעמים נראה כבישים קופצים שצדים זבובים. לאורך תורי נמלים אפשר לראות את הכבישים שעוקבים אחרי הנמלים. אם פעם תראו נמלה עם שמונה רגליים, תדעו שזה הכביש ממלן שטורף את הנמלים שבטור. ולבסוף, אם תסתכלו בין הפאנלים או בפינות של הקירות, תראו מבנים קטנים, לכבישים האלה קוראים דר פינה. אם סידרתם את המחסן שלכם ופתאום ראיתם מטווה קטן כמו שק שינה צמוד, הרי זהו מטווה של מבריש הנייר. אם התמזל מזלכם עוד יותר ויצאתם לגינה, יכול להיות שראיתם הכבישה גדולה רצה על פני הקרקע ועל גבה עשרות הכבישים קטנטנים, זוהי הכבישת הזאב. עכשיו כשאנחנו מכירים אותם קצת יותר, נדע לכבד אותם ולהעריך את תרומתם למערכות האקולוגיות השונות.